فرقة هي الباكود يعني יש פה למאור על הלייט סט של 90 גרם, הורדנו סרגוס, בואו נראה מה יגיע. הנה רוני מחזיק לו את הביצים. שנייה, רוני אתה מסתיר לי את המקל, אתה יודע. מה אתה רוצה? למה אתה מוציא את זה? מה רוצה? זה לא לאנשים בטכניון, זה רק לפשוטי העם. תצלם אתה. שנייה, תצלם. אני כמו... הנה אני בא! רוני, אתה... לא עכשיו, בסדר. אדם מחכה בשינה. יש לו אינטיאס על חי, או איזה אביעד, או איזה אבו נפחה ממש ענק. רוני פדידה, no more בולוס! היי, לוק, נו סמייל שניכם. אין מה לעשות, רק נשאר להוציא את הדג. הקלט שלא סגור מדי? מה פתאום? זה סגור מדי. מאור? איזה זה יהיה, נו? שלא יהיה פה פדיחות. קיבלתי לשתי ריצות בהתחלה? נו! כללי... או, משהו פה מגיע. בצבע של אבו נפחה גמדי, כי יש לנו אינטיאס או לוקוס לבן, אחד מהשתיים. רגע, חכה. זוז! עזוב, הופ. תלמד! יפה! בוא נשאר פה, בוא נלך את הקלות!